רבי חנינא סגן הקור, נימות מתפלל בשלומה של מלכות שאלמלא מוראה, איש את רעהו חיים בלאו. רבי חנינא בן תרדיון אומר, שניים שיושבים ואין ביניהם דברי תורה, הרי זה מושב לצים נאמר. וברי ישב, אבל שניים שיושבים ויש ביניהם דברי תורה, שכינה שרויה ביניהם שנאמר. אז נדברו יראי ויקשר וישמע ויקרתב, ספר זיכרון לפניו ליראי ולחושבי שמואל. לי אלה שניים מנין שאפילו אחד שיושב ועוסק בתורה שהקדוש ברוך הוא קובע לו שכר. גבר